בהקדמה לספר יונה, פירוש דעת מקרא עמד על נקודה מאוד מעניינת. אומר שספר יונה מלמד אותנו מצד אחד כמה אדם הוא טוב. למה הקדוש ברוך הוא מוחל על העוונות, למה התשובה מתקבלת. אנחנו אומרים נוסח אשכנז, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה היא. נוסח אשכנז, הספרדים משמיטים את המילה היא. למה? כתוב בן צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. להגיד שהתורה היא שהנשמה שלנו טהורה. בי טהורה? הם אומרים ככה, נקאי, נשמה שנתת בי טהורה, נתת לי נשמה טהורה, אני צריך לשמור עליה, כמה שאני יכול לשמור עליה בטהרה. אבל להגיד שטהורה היא, זה יומרני, אבל אנחנו אשכנזים כן אומרים טהורה היא. נפש החיים מסביר שאפילו אם חלילה אדם חוטא גדול, תמיד נשאר פינה של טהרה בנשמה. אם נגיד ששורש האדם הוא טוב, אז זה מובן מאוד. כתוב אלוקים עשה את האדם ישר, זאת אומרת, טבעו של אדם צריך להיות ישר וטוב. מה זה תשובה? לאן שווים? המילה לשוב, תשובה, לשוב, למי שווים? זה שני משמעויות יש לזה. לשוב אל הקדוש ברוך הוא, כי החטא מרחיק את האדם מהקדוש ברוך הוא, אז צריך לשוב אל הקדוש ברוך הוא. דבר שני זה לשוב לעצמו, אל הטהרה שלו. שיבת האדם אל עצמותו הטהורה. ולכן אנחנו אומרים לנשמה שנתת בי טהורה. אני רוצה להקריא לכם קטע מהפירוש של דעת מקרא, קטע מעניין, לא שמתי לב לזה, אבל הוא יפנה עצם מקביל לעניין הזה. אומר כך, כשאנו מעיינים ובודקים את אופיים של הנפשות הפועלות בספר יונה, היינו מוצאים שכולם צדיקים וישרים, אף על פי שאינם מישראל. שערה גדולה מטלטלת את האונייה ונושאיה נמצאים בצרה גדולה. טבעי הדבר שמחששים במעשה ומחפשים את האשם ואת האשמה. שנפל הגורל על יונה ואף הוא עצמו מודה בכך שהוא הגורם לצרה שבא לב. אין הם מתאבדים עליו ואין הם רוצים אותו, אלא להפך. שואלים אותו בעדינות כיצד אפשר לתקן את מעשיו, מה נעשה לשתוק היום עלינו. הרעיון להטיל את יונה אל הים לא מהם יצא, אלא יונה הוא מציאו. הוא מעניין גם אחרי שהצעה יצאה מפיו של יונה, אין מקבלים אותה מיד. אלא שווים ומנסים לחתור אל היבשה, רק שאינם מצליחים להימלט מזה הסערה ואין להם עוד ברירה אלא לקבל את הצעתו של יונה עצמו. הרי מתפללים תפילה נוגעת אל הלב, אנא השם, אנא עבודה בנפש האיש הזה ואל תיתן עליהם דם נקי. מלאכי הנהייה אינם רוצחים. עד אחד מגיע צדקתם מבעם המסופר, וישאו את יונה ויטילו על הים, וים עוד הים מזערפו. אם היה מקום לחשוב שמא אין לסמוך על הגורל, ואין לסמוך על הודעת יונה, הרי עמידת הים מזערפו, בבת אחת מעידה על אשמתו, ואף על פי כן נאמר, ויראו אנשים יראה גדולה. המלכים טובים הם, וגם אנשי נינווה טובים ביסודיו. אמנם, אמת הדבר, חטאו, ראתם עלתה עד השמיים, חמס דבק בכפיהם, אבל כשמופיע הנביא מישראל ולמדם, את דרך התשובה. מיד מקבלים את דבריו, המלך מכריז על תשובה והם חוזרים בתשובה. אכן בני אדם רוצים בטוב, למה? כי מה שיש להם צלם מלכים. זה מה שאנחנו צריכים ללמוד מהנושא הזה. זהו לפני תשומת ליבי, ובאמת אנחנו אומרים הרי בצלם מלכים ברא את האדם, ברגע שאנחנו אומרים צלם מלכים ברא את האדם, אז אדם הוא טוב. ואם אצל הגויים זה כך, אז בוודאי אצל היהודים זה כך. אנחנו למדנו על הרב לזר בן דורדיא, שהיה אדם חוטא מאוד, שקוע בתאוות, וכששמע שהגוי אומר, תראה לאן הגעת, אני לא אקבל אותך בתשובה, מיד חוזר בתשובה. עוד כתוב במדרש רבה, וירח את רעיו בגדיו ואחיו. יצחק אבינו מתלבט אם לתת ברכה ליעקב או לא. למה הוא מרגיש שכל כל יעקב, ועדיין לעשו, מרגיש שפה משהו לא חלק. אבל, וירח את ריח בגדיו, הריח יצחק את ריח הבגדים. היינו שבחן אותו למרחוק וראה שאף הבגדים מלשון בוגדים. שהבוגדים שבו יש בהם מעלות גדולות.
במקרה שאדם מפנה אליהם בצורה נכונה, כמו שירה ביוסי משיטה ויעקב איש צורות, שניהם ירחיקו לכת בהתערבותם הרוחנית, בכל זאת, ברגע שהיה דבר שעורר אותם, או בן אדם שעורר אותם, חזרו בתשובה נפלאה מתוך מסירות נפש גדולה, ממן מולת רבי עקיבא. שניסרו במסורת יוסי משיטה הציבור, ובואו להיכנס למקדש אחר שכבר חטא ונכנס בתחילה, צעק, לא מכאבי התופת, אלא אוהב שיחסתי את בורי. הרמב״ם מסביר על גט, שיש גט שחייבים לגרש הבעל, חייב לגרש את אשתו, הוא לא רוצה, מה עושים? מכריחים אותו. שואל הרמב״ם, מה זה מועיל? הרי גט חייב להיות מרצונו של הבעל. אם כופים אותו, הוא לא מרצונו, מדוע אפשר לתת גט לכוח? אישה לא רוצה, מה עושים? מה? אם אישה לא רוצה, הפוך, אם אישה רוצה גט והבעל לא רוצה, והוא חייב לתת. כן, אבל אני אומר הפוך, מה עושים? עושים מצד הדין מותר לגרש אותה, אבל יש חבר'ה ואין גרש שצריך הסכמה של הגן. אומר רמב״ם כך, למה? הרי כתוב שהגט צריך להיות מרצון, מה יעזור עם מה שכופים? הרי זה יהיו, כולם אומרים שזה כפוי ולא מרצון. אומר רמב״ם כך. שאין אומרים אנוס, אלא למי שנלחץ ונדחק לעשות דבר שאינו מחויב בו מן התורה, כגון מי שהוכה או מכר או שנתן. אבל מי שתקפו יצר רע לבטל מצווה או לעשות עבירה, והוכה עד שעשה דבר שחייב לעשותו או שנתרחק מדבר אסור לעשותו, אין זה אנוס ממנו, זה לא שנקרא אנוס, אלא ואנס עצמו בדעה ישרה. לפיכך, זה שאינו רוצה לגרש, מאחר שהוא רוצה להיות אחד בישראל, לא רוצה לעשות כל המצוות, להתרחק מן העבירות, ליצור שתקפו, וכיוון שהוא קעד שתשש יצרו לאמור רוצה אני, כבר גירש לרצונו. לומד מזה רמר השמחה מהרמב״ם שכל יהודי רצונו הפנימי לעשות רצון הבורא. לכן שכפו לעשות מצווה מתגלה רצון הפנימי שלו. זה בעיקר ביהודי. אבל מה שלמדנו בפרשת יונה, למדנו קדושו יותר גדול, שגם הגויים בתוך תוכיו רוצים. בדרך כלל כל אדם, אפילו פושעים גדולים, מנסים להצדיק את עצמם שהם כוונתם לטובה, כי הטוב ויקר לכל בן אדם. אני יודע שיש כל מיני עדויות שפושעים גדולים מאוד, האמינו שהם עושים לטובה, ובדרך כלל גם כן, אם אתם יודעים, המאפיה נותנת הכי הרבה זקה, כדי שלהצדיק את עצמם שכל מה שהם גונבים ועושים פשעים, זה הכל לטובת החברה. כי אדם רוצה להיות טוב. עכשיו השאלה היא רק, לכאורה יש פסוק הפוך, כתוב כך, כי יצר לב אדם רע מן הוריו. משמע שאדם, היצר שלו רע מן הוריו. אומר המרבין לומד כוונה יותר עמוקה בדברים האלה, לא כפשוטו השטחית. אנחנו עומדים בצורה שטחית, כי יצר לב אדם רע מן הוריו, שאדם מהתחלה הוא רע. אומר לא, כתוב הירח השם את ריח הניחוח, הוא אומר לא אוסיף עוד להכות את האדמה בעבור האדם, כי יצר לב האדם רע מנורא ולא אוסיף עוד להכות את כל חי אשר עשיתם. מה הכוונה? מנעוריו, מצד נעוריו, רוצה לומר שאם היה אדם נולד שלם בשכלו תקף בהיוולדו כמו שנולד אדם הראשון והיה בא לבכת, כי הנפש לפי תכונתה נתבעה לצייר בלב ציורים טובים כמו ציורי ענווה, בושה, יראת השם ואהבתו, לעשות צדקה וחסד ורחמים וכדומה. זאת אומרת, הבריאה נבראה צל מלכים, וצל מלכים זה פירוש הדבר שהאדם יש בו את הרצון להיות טוב, לעשות כמו שבמידת מה, במידתיו של הקדוש ברוך הוא, אבל יש לו צל מלכים. והיה ראוי שהציורים הטובים יגברו על ציורי כוח המתעורר והמתעלה, אשר יעלה על ליבו ציורים באים לכל חטא. אבל הסיבה, מה שציורי הלב לרע גוברים על הציורים הטובים, הוא מפני שאדם בהיוולדו היה פרק בלב. ציורי התאווה באים בו מנעוריו, שמאז שנולדו הצטיירו בליבו ציורים רעים, קנאה, גאווה, נקמה, חמדה וכדומה. והם נשים אזרחים בנפשו, ועת יגדל ויתחיל השכל להתעורר, כוחות הנפשיות יציירו בו ציורים אחרים טובים, כבר ימצא שנפשו מלאה מציורים הרעים שקנו ברעיונו ונשים בטבע שני. וכן, נעוריו היא הסיבה מה של יצר לב אדם רע. באמת, יצר אדם צריך להיות טוב, ככה הוא נברא. אבל מנעוריו הוא הורגל בכל מיני דברים רעים, אז הוא צריך להילחם נגד זה. ולכן, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אסלח להם, כי יצר לב אדם
רע מנורב. בגלל הנאורים שלו שהוא מתחיל עם יצר רע, קשה לו. אבל בעצם מציאותו האמיתי של האדם זה מציאות רצון טוב, להיות טוב. זוהי נקודה מעניינת, זאת אומרת, לכן אסור להתייאש מאף אחד. אפילו שאנחנו רואים חוטא גדול, אין להתייאש ממנו. אבל אפילו עמלק, אני הייתי באמריקה לפני 13 שנה בשבת, שבת של זכור את אשר עשה לך עמלק. אז דיברתי על בחיית עמלק, שאפשר לקיים את המצווה גם היום. הרי אפשר להתקיים? כן, אז להרוג? לא. אמרתי להם את הרמב״ם. הרמב״ם אומר שאם עמלק מקיים שבת עשר בנוח הוא מפסיק להיות עמלק. זאת אומרת, אנחנו יכולים למחוק את העמלקיות. גם היום יש בידינו את הכוח הזה. גם לתקן את העמלקים. אם היינו מתקנים את העמלקים שיהיו מאמינים באלוקים והם קיימים שבת עשר בנוח, הם יפסיקו להיות עמלק. זאת אומרת, בידינו למחוק את העמלקיות. אם בידינו למחוק את העמלקיות, זאת אומרת שאנחנו יכולים היום לעשות מחיית עמלק. לא פיזית, אלא יותר עמוק. למה? כי אפילו, כנראה, אפילו עמלק, הרמב״ם הזה יש ראייה שאפילו עמלק, אם הוא מקיים של הצד נוער, אנחנו רואים, מבני בניו של אמן, למדו תורה בבני ברק. רבי גיטין מספרת שמצאצאי אמן הרשע, שהיה עמלק, גם שם אתה רואה שיש נקודה של תור. של אמן? נכדים של אמן למדו תורה בבני ברק. זה מה שמלמד אותנו לראות, וזה אחד מהרבנים של צרפת, הרב פפרון, שסיפר לי שבקהילה שלו שרים בשמחת תורה, יום שמחה לישראל, יום שואה לישמעאל. אתה מכיר אולי את השיר הזה, שיר הספרדים שרים אותו, שמחת תורה, אני מכיר את השיר הזה מהספרדים. הוא אמר שהוא ביטל את השיר הזה, אמרתי לו, צודק. אנחנו מתפלאים על כל אחד שיעזור בתשובה, אפילו על הרשע. הוא מרוקאי, כסף. אמרתי, אפילו על הרשעים הכי גדולים שלנו. אנחנו רואים שכשפרעה טבע בים, אמר הקדוש ברוך הוא, מעשה ידי טובים בים, אל תגידו שירה. למה? אני חושב שזו הסיבה, שאנחנו יכולים להחזיר בתשובה אפילו את הרשעים. כי לפי המדרש, פרעה היה מלך נינווה. והיה לזה ש... מה שאנחנו עושים. זה תפקיד שלנו? כן, זה התפקיד שלנו, אז זה בתשובה את העולם. פרעה, לפי חז"ל, יש מדרש אחד שאומר שפרעה ניצל, כולם טבעו, רק פרעה ניצל והלך לנהיה שם המלך. הוא היה מלך שבזמן יונה, אני לא יודע איך הוא חי כבר כמה שנים, אולי הכוונה שהוא היה ראש המשפחה וממנו באו הצאצאים שלו שלמדו ממנו. לכן הוא מיד קיבל את הנבואה של יונה וחזר וגם הכריז על התשובה. שוב אנחנו רואים, אפילו פרעה, לכן מעשה ידי טובים בים, אפילו פרעה, גם הוא חזר בתשובה. לכן חשוב שאנחנו ניקח את הנקודה הזאת ונבין שבאמת האנושות יש בה נקודה של טוב, וזה מחייב אותנו לנסות להחזיר בתשובה את כל העולם.